עשרות קבוצות קטנות שמנסות לייצר מחאה יצירתית, מנסות להביא משהו שונה שיפתח לאנשים את העיניים. אחד מהם זה פלוגות הזעם של הרודן, שאתם רואים מאחוריי. זה 60 מתנדבים שבפעם השלישית הולכים היום לצעוד בתוך קפלן, בתוך המחאה, וניסו לצייר איזשהו עתיד דיסטופי, להזהיר אנשים, להגיד להם, זה מה שהולך לקרות אם לא תתקוממו עכשיו. תורה רעה מתדפקת על הדלת שלנו, קוראים לה מיליציות, עוטפים את זה במשמר לאומי, אנחנו אומרים שזה משמר לאומני, ואנחנו לא מעוניינים בסיפור הזה. המשמר הלאומי תחת בן גביר, היועצת המשפטית לממשלה, מתנגדת, גם המפכ"ל. אני מאמין שהמשמר הזה יכול להביא יותר ביטחון, יותר שלווה לתושבי מדינת ישראל. זה לא מיליציות של איתמר בן גביר. הוא באמת מפחדים, הוא ממש מפחדים ממה שכאילו... שנרקם פה מתחת לרגליים. והנשק שלך זה... כרגע קרן יער. כן. נשק אפקטיבי? צחוק בצד, כן. זו עבודת צוות מדהימה של אנשים שכמובן אין לא כסף, לא תגמולים אחרים ואפילו לא... זה פשוט באו להרים ולשנס. דמיינת שתנצל עם אחד את הכישורים שלך בשביל דבר כזה? ממש לא. אני מאוד שמח, כי אני כל מיני שואל את עצמי איך אומנות יכולה להיות אפקטיבית לחברה ולא רק לאדם כפרט, והפרפורמנס הזה הוא ממש תשובה לדבר. ואת כל ההשראה גנבתי מהאדומות. אני חושב שהשפחות עשו מלאכה מדהימה בלתת לנו טעימה של איך אתה לוקח מעולם של אומנות, מעולם של במקרה הזה קולנוע, ואתה מעביר אותו לעולם האמיתי של מחאה, של דמוקרטיה, ולומר משהו, אבל פחות במילים ויותר ב... הבאות, יותר בלבוש, יותר באיזושהי צעידה. איך התגובות? מאוד מרגשות את האמת. אנחנו פחדנו שזה יהיה מיצג שיבהיל אנשים, שיהיה טיפה אלים, אבל בסוף דווקא אנשים שכן הגיעו ממקומות שהכירו משטרים כאלה או ראו אותם בעבר, דווקא מאוד התרגשו והיו מאוד היו חיוביים בתגובה שלהם. מצד אחד התפעלות, כאילו מאיפה זה בא, מצד שני יש להם את הרגע הזה של ה... אתה יודע, הוואו אפקט הזה של מה זה הדבר הזה, זה מפחיד. יש לך מסר לאומה? זה הזמן לקום ולהתנגד. ערב הולך לקרות משהו שלא קרה עדיין, יהיה קרוס אובר בין פלוגות השר, שאתם רואים פה, לשפחות. שתי הקבוצות עלו על זה שהם בעצם יכולים לצייר יחד עתיד דיסטופי 360. בואו נראה אם הם יצליחו. אני מריח מיעוטים, חברים, יש לנו זכויות אדם לרמוז. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל.